שלום לכולם, אני רוצה לספר לכם משהו אישי שלי, אבל אפשר גם להפיק ממנו לקחים. כל זוג שלישי במדינת ישראל מתגרש. גם אני נכלל בסטטיסטיקה הזאת. לפני כשש שנים יזמתי את הגירושים מגרושתי. אבל מסתבר שהגירושים האלה הם גם גירושים מהילדים שלי. ילדים בוגרים שבחרו להפסיק לדבר איתי. עשיתי להם משהו רע, נתתי לכל אחד דירה, זה באמת משהו רע, הם לא מתאמצים, אין להם משכנתה. כל מה שהם היו צריכים, אני שילמתי. לא חסכתי שקל, חסכתי על עצמי ולא עליהם. חינכתי אותם לכבד את אביך ואת אמך, הם ראו כיצד אני מתנהג כלפי ההורים שלי. אז למה? למה הם הפסיקו לדבר איתי? אבל יצא להם כנראה גם עוד משהו טוב. אומרים שכאשר ההורים מתגרשים, הילדים מתקרבים יותר אחד לשני. אז אוקיי, אז לפחות תרמתי להם משהו טוב. אבל הם לא יודעים להודות לי על שום דבר. לקחתי אותם למשחקי השעשועים, מקום שגרושתי פחדה. לקחתי אותם לכל הלונה פארקים בארץ וגם בעולם, בנסיעות שלי איתם. גרושתי פחדה. קניתי להם כל דבר שהוא לא מותג, אבל שעולה פי 10, כי זה בטיחותי יותר. חינכתי אותם לעבוד וללמוד רק בדברים שהם אוהבים. לא היה להם שום מגבלות. חינכתי אותם שאם הם נמצאים בקשר יותר מחצי שנה עם בן זוג או בת זוג, שיעשו הסכם המון, כי שלא ייקחו להם את הכסף שאני נתתי להם. אבל דבר אחד מאוד חשוב הם התעלמו. לפי התורה יש את 10 הדיברות. כולם יודעים. ויש גם את הדיבר החמישי, כבד את אביך ואת אמך. ומי שלא פועל על פי דיבר זה, דינו מוות מעת אלוהים, לא ממני. אז ביקשתי מהם, בואו תעשו לי SMS אחד בחודש, ואז זה יחשב כקשר, אז זה יחשב שאתם מכבדים אותי. גם לזה הם לא הסכימו. אז תדעו לכם רבותיי, שיש דבר אחד שאני ממליץ היום לכל הורה לעשות. כשהוא נותן במתנה דירה, שישים הערת הזרה, שבהערת הזרה יהיה כתוב שכל מה שקשור לדירה עד יום מותך, אתה מחליט. אתה מחליט אם להזכיר אותה, אתה מחליט אם לקחת את השכירות, אתה מחליט אם למכור אותה ולקנות משהו אחר. זה חובה. לכל אחד. כשאתם נותנים דירה במתנה, תוסיפו גם את המשפט בחוזה שהדירה ניתנה במתנה, כדי שזה ייכלל בביטחון בחוק המתנות. שהרי בחוק המתנות, סעיף נדמה לי 14, כתוב שבמידה ומקבל המתנה מתנהג בצורה מחפירה לנותן המתנה, אזי נותן המתנה רשאי לדרוש אותה בחזרה. אבל גם אם לא כתבתם את זה בחוזה, תדעו לכם שברגע שרואים שיש העברה בנקאית מהחשבון שלך אל הילד או לרכישת הדירה במתנה, הרי זה במקום הסעיף. אז שיהיה לכם באמת שבת שלום, שבת של מנוחה, שבת של הפקת לקחים, שבת של בה תחשבו מה פספסתם בחינוך ילדיכם. ניתן לתקן, צריך לחנך לשני משפטים עיקריים, 3. ואהבת לרעך כמוך, כבד את אביך ואת אמך, ואל תשליכני לעת זקנה. שני השירים בנושא הזה
הם נמצאים בצוואה שלי לכל ילד. כל ילד מקבל 100 שקל כדי שיוכל לנגן את שתי השירים האלה בדיסק כשהם נוסעים ברכב, ויוכל סוף סוף להבין איפה הוא טעה בחיים שלו. שבת שלום.